اليوم دعينا للقاء صحفيين من جميع أنحاء البلاد اللي دعناهم يزوروا ساط العرض ويطلعوا عن كثب عن المعارض اللي تعرض في ساط العرض، والافتتاحية ستكون إن شاء الله ب 22/12/2012. أنا بحكي كمان أسبوعين ونص 3 أسابيع. إحنا بنحكي عن حوالي 5 معارض اللي هي فردية، وغير هيك طبعا بده يكون عندنا هناك موقع اللي احنا بده ينطلق للجو مباشرة عن طريق ام الفحم ووادي عارة. فهذا العمل هو عمل عظيم، اللي 6 معارض والارشيف اللي احنا بنحكي عنه هن هذول عمليا ممكن يتوزعن على مدار سنة كاملة، واحنا ركزناهم شهر واحد لانه حبينا هيك احنا نلخص عمل ساط العرض على مدار سنة كاملة، مش بس نلخص عمل ساط العرض اللي احنا عمليا بدنا نقول السنة الجاي هناك الكثير من مفاجآت إن شاء الله. الفنان العربي بيوجد نفسه في ساط العرض ومن خلالها بيتطور، وإحنا عمليا بنعطي المجال إنه يتطور، بنعطي الساحة إنه يتطور فيها، وإنه الفخر إن نكون المحل اللي يعطي الدعم للفنان العربي أينما كان، ونطوره من خلالها إن شاء الله في البلاد وخارج البلاد. מאוד שמח שהפך להיות מסורת. כל פעם שיש אירוע גדול, אנחנו עושים מסיבת עיתונאים, איזה מפגש עיתונאים, מציגים בפניהם את מה שאנחנו הולכים לעשות, וכך כל אחד לוקח איתו את המסר למעשה מכאן, וכך מכינים פתיחת תערוכות אצלנו. כל ידע, כל מידע חדש שמתפרסם בעיתונות מביא איתו עוד הרבה קהל אחר, וזה עושה את שלו. אני רוצה להודות גם בהתחלה לתמר, איפה תמר? תמר מאותן תדמיות באמת עשה עבודה מאוד גדולה רצינית, והייתי רוצה לראות כמה שיותר עיתונאים כאן, אבל גם הקבוצה הנבחרת שהגיעה לכאן היא מספקת. עכשיו, לעניין התערוכה, אנחנו למעשה מדברים על אירוע מבחינתנו שהוא חשוב ביותר. אנחנו מסכמים שנת פעילות. בשנת פעילות שאנחנו מסכמים אותה, אנחנו רוצים כאילו לראות את החלום שלנו הוא חלום גדול, להקים מוזיאון. אנחנו גם רוצים להתעלות על עצמנו בהפקה של כמה תערוכות, כמה קטלוגים. את הקטלוגים לא תראו אותם היום כי הם בתהליך של הדפסה והפקה, אבל למעשה אנחנו מפיקים 5 תערוכות, 3 תערוכות כאן, 2 תערוכות למטה, ואנחנו מפיקים 6 קטלוגים לתערוכות שנמצאות כאן, ועוד 2 קטלוגים של תערוכות שכבר נגמרו. אנחנו מעבר לכך, אנחנו הולכים לעלות לאוויר גם את האתר של הארכיון שלנו. עבדנו עליו קשה מאוד, פעם ראשונה בהיסטוריה של ערביי ישראל כאן, שיש אתר לארכיון שכל אחד באולם יכול לראות אותו, ומי שלא היה כאן קודם ולא ראה את הארכיון שלנו, אנחנו אחר כך ניכנס לארכיון הדיגיטלי כדי שתוכלו לראות איזה עבודת נמלים ואיזו עבודה חשובה מאוד נעשתה. אני אראה לכם, להציג בפניכם את הכל. ולכן ככה אנחנו קיבלנו למעשה תמיכה, אני מדגיש אותה, תמיכה נדיבה של מפעל הפיס, להפיק קטלוגים לאמנים ערבים שהם אמנים צעירים, ולכן כל התערוכות שתראו אותם כאן הם בתמיכת מפעל הפיס, וגם התערוכות וגם הקטלוגים, ולכן זה פשוט צעד מבורך מאוד להגיד את זה, כי איפה שמשרד התרבות לא מספיק לתת לנו את הכסף המגיע לנו מסיבות של אני לא רוצה לעמוד עליהם היום. עוד מעט לא יהיה בכלל. אחרי הבחירות לא יהיה בכלל. מקווה שיהיה. אז יש מפעל הפיס שיכול גם להדביק את הפער ולהגיד איפה שאחרים לא נותנים, אנחנו כאן כדי לתת. לכן זו נקודה חשובה להגיד אותה. אני אציג את האנשים שנמצאים כאן. שי אלוני משתתף בתערוכה שנמצאת למטה, זקני ואדי ערה, קראנו לה צללי הזמן, תערוכה מצוינת. אני אדבר עליה אחר כך בקצרה, וכדי שנוכל לרדת למטה ונדבר על כל תערוכה בנפרד. פואד אגבריה, פואד הוא אמן מאום אל-פחם שבוגר בצלאל, מוכר, מציג בהרבה מקומות, קטלוג ותערוכה שמוצגת, והאוצר שלו עבד עבדי שנמצא כאן איתנו. עבד עבדי הוא אמן ותיק מאוד, הייתה לו תערוכה רטרוספקטיבית בגלריה לפני איזה 1.5 שנתיים, ולכן נוצר חיבור בין עבד עבדי לפואד אגבריה לרעיון, ותהליך שעבד למעשה ליווה את פואד בעבודה שלו. עמר יונס משתתף בתערוכה התיעוד של זקני ואדי ערה,
שתראו אותה למטה, ואני אתן אחר כך כמה מילים על הדבר הזה. ועמר ושי משתפים בתערוכה יחד עם עוד אדם, זוג, למעשה מאום אל-פחם שלא הגיעו, שהם החליטו יחד עם הגלריה ללכת ולעשות עבודה תיעודית של זקני ואדי ערה שהם הולכים לעולמם כל פעם מחדש, לוקחים את הסיפור איתם, ואנחנו החלטנו לא עוד לסיפור שלא מתועד, אלא סיפור זקנים שמתים שאי אפשר למנוע למעשה את המחלות ואת ההזדקנות, אבל למעשה את התיעוד שאנחנו, זה האחריות שלנו לעשות אותה ותראו את התערוכה למטה. נוצר חיבור בין סלים אבו ג'בל ובין נסרין אבו בכר. נסרין אבו בכר היא אמנית שפועלת כבר הרבה שנים, היא גם עובדת בגלריה, מדריכת אומנות בגלריה, ונוצר חיבור בינה לבין סלים. סלים הוא בא מעולם הקולנוע, ולמעשה חיבור, תהליך שנוצר, שאותו סלים ליווה את נסרין, ואחר כך הפיקו יחד עבודת וידאו ארט מצוינת, שאתם תראו אותה כאן. התערוכה, תמצאו בה קצת תקלות ושם, כי אתמול עבדנו עד מאוחר כדי שאתם תבואו ותראו כמה שיותר עבודה משלמת. יהיו כל מיני למה ככה ולמה ככה. אז אתם תבינו שהתערוכה היא בשלבים, אבל היא תפתח אצלנו ב-22 לחודש, כך ש... כאן אני מציג תערוכה שבה אני מסדר סיפור מסוים, אני בונה תרחישים אמנותיים שהתגלגלו איתי עם הזמן. התהליך הזה של בניית תערוכה כאן בגלריה לאומנות באום אל-פחם בליווי האוצר עבד עבדי הייתה מאוד מעניינת, מאוד מרתקת. פיתחנו הרבה כיווני חשיבה, חשבתי בצורה יותר שונה. התמיכה, אני מודה כל כך לתמיכה של סעיד בליווי ובתמיכה להקמת התערוכה הזאת. פה בקומה למטה עם שי, את הצד השני של התערוכה של צללי הזמן. תערוכה שהפרויקט הזה בכללו זכה, הסדרה זכתה שנה שעברה במקום ראשון, הוצגה בחו"ל, בארצות הברית, בקטאר, ויש סיכוי שגם השנה גם באבו דאבי. קיבלה תהודה מאוד חזקה. מה שאני מצלם שם זה בעיקר נשים ערביות שעברו את גיל ה-80, שיושבות בבתים שלהם בצורה מכובדת. הבאתי צד מאוד שונה בצילום העכשווי הערבי, הפלסטיני, תקראו לזה, גישה מאוד חדשה. גם הטכניקה שהשתמשתי בה היא טכניקה ייחודית. אתם תראו את זה למטה. כמובן, כל הדבר הזה הודות לתמיכה של הגלריה ובעיקר סעיד. אני התחלתי בכלל דרך אגב לצלם רק לפני 4 שנים, כל הסיפור שלי, והגעתי למה שהגעתי רק כמובן אחרי אלוהים, בזכות הגלריה, בזכות התמיכה המסיבית של דוד סעיד. אתה אומן צעיר כאילו? סליחה? אז אתה אומן צעיר? יחסית כן, בגיל אבל... ולפני הצילום עסקת באומנות אחרת? לא, כלום. לא הייתה אז לי באיזה שום תחום גישה. אתה מגיע? מעסקים דווקא, תחום העסקים. אז מה משך אותך פתאום צילום? כשיש לך מספיק זמן להתפנות לדברים אחרים, יש מספיק כסף ויש מספיק ציוד לקנות ציוד טוב, אז אתה מתחיל לחפש כיוונים אחרים. אני, את האמת, הסיפור האמיתי הוא, אני התחלתי דווקא לצלם מתחת למים. אני גם צלם תת-ימי שזכיתי גם בפרסים מקומיים ועולמיים. אני גם מדריך צלילה, מי שרוצה גם אפשר... ואני התחלתי דווקא לצלם מתחת למים. הייתה לך מישהי שהייתה בקורס שלי, ביקשה ממני לצלם אותה, הייתה איתה מצלמה תת-ימית, ומשם הכל התפתח, וראיתי, אופה, יש אנשים אומרים שאני מצלם יפה. זה התחיל. וכמובן הכל אוטודידקט, לא למדתי בשום מקום, הכל למדתי לבד, באינטרנט וזה. והיום אני מרצה בכל מיני חוגים וכנסים ובתי ספר, למה אני לא יודע, הם אומרים שאני טוב. על מה אתה מרצה? על צילום? על צילום.
למעשה, עמר הגיע לגלריה לפני כמה שנים, מראה לי צילומים, איך הוא צילם תולעת על איזה ענף של עץ או משהו כזה, והוא אומר, תראה איזה רזולוציה מדהימה והכל. ואחר כך התחלתי לחבר אותו לצלמים מקצועיים שמגיעים לגלריה ולאולם הגדול, ולמעשה שם התפתח, ואחר כך התגלה שבתוכו יש אמן גדול שהוא לא היה מוכר ליכולות שלו, של עצמו, ואחר כך למעשה רק ניתנה לו הזדמנות והוא התחיל לפתח בצורה מדהימה. יש איזשהו קשר ביניכם, משפחתי או משהו? לא, אין קשר. אז איך פתאום הוא הגיע אליך עם הצילומים? הוא בא לגלריה. יוזמה. דרך חברים, תיקח אותו, תראה מה הוא מסוגל לעשות, הוא בא לצלם, למעשה הציע לצלם אירועים של הגלריה פה, מפגשים, דברים כאלה, ואחר כך הוא הפך להיות צלם שהשתתף בתערוכות כאן וגם בתערוכות במקומות אחרים בזכות כך של הגלריה. למעשה זה גם, אני יכול גם לזקוף לזכותה של הגלריה את האחריות למעשה לגלות את האמנים הצעירים שלנו ולדחוף אותם קדימה. לתת להם במה להציג ולהעצים אותם, וגם לקחת אמנים שהם למעשה בתחילת דרכם ולתת להם את הבמה הנכונה, להביא את כל העולם. העובדה שאתם נמצאים כאן זה חלק מהדברים כדי לחשוף את האמנים הטובים לעולם הגדול ולהראות אותם שם. ולכן אם הצלחנו לקדם את עמר והצלחנו לקדם אחרים, זה מצביע על החשיבות של הגלריה שהיא גם מקצועית, אבל גם יש לה מטרה לקדם את האמן הערבי בתוך מדינת ישראל. אחד ההישגים שלנו זה באמת עמר. סלים, בבקשה. אני סלים אבו ג'בל, נולדתי בכפר מג'דל שמס, ברמת הגולן, שעדיין כפר שם. זה כבר מעניין. אני כבר 12 שנה גר מבית חיפה לרמאללה לירושלים, ועברתי תקופה בעיתונות. גם בכתובה וגם... אבל אנחנו לא מצאתי אותך. אתה עוצר? כן. אוקיי. אז עבדתי תקופה בעיתונות, כתובה וגם בטלוויזיה, בתחקירים, כל מיני, ועברתי לקולנוע דוקומנטרי. גם עבדתי בכל מיני סרטים עלילתיים, כמלהק, מנהל הפקה, כל מיני. ובסוף, עכשיו אני מתעסק בכיוון של לעשות סרטים שאני רוצה, סרטים תיעודיים שאני רוצה לעשות אותם. אני, פעם ראשונה שאני יוצר בגודל הזה, זו חוויה מאוד מעניינת בשבילי, למדתי ממנה הרבה. ואיכשהו גם נכנס העניין הקולנועי, שאני ו20 ביצענו את הוידאו ארט, שהוא קשור גם לעבודות שהיא עושה, בכיוון של נשים, נשיות, גדר, גזענות, פועלים, כל מיני. אני מכפר זלף ליד צומת מגידו. נולדתי שם. זלף. אפשר להגיד אום אל-פחם זה כל כך קרוב, והקשר המשפחתי בזלף ואום אל-פחם זה פשוט ביחד. אמא שלי מונה. ואני גרה כרגע ברמאללה, כי אני עובדת שם, אני עושה הדרכות. אני גם פה עושה הדרכות ביום שבת, אז אני... אז כל יום את באה לפה? לא, אני כאילו שבוע שלם שם, ושישי שבת אני פה. אז יוצא לי המון בכביש. ובמחסום. נחזור למחסום? אתה רוצה? אני לא רוצה, אבל יש מילואים בסוף הזה. נראה לי... לא שם, לשמחתי, בגבול. לא, מביאים אנשים מיוחדים לשם. ואת הבנות של המחסום. לא רק בנות, וגם בנים שמחנכים אותם בצורה די מסוימת. לא כל אחד יכול להיות שם. ואני חווה דברים באמת שאנשים שחיים שם, ואני רואה איך ההתנהלות ואיך הפלסטינים האמיתיים שחיים שם מתמודדים, לא רק עם המחסום, עם הזהות, אם יש בכלל את החופש הזה ליצור או לא ליצור. יש לי את הפריבילגיה בעצם להיות אמנית ולהציג, מה שאין הרבה אנשים שאני מדברת כאילו באומנות. אז המון שואלים אותי אם זה מביא לחם, בסופו של דבר הביתה, זה לא מביא לחם. אבל זה חיידק שנמצא וקיים בי, ואני חייבת פשוט לדבר מתוכו. ואני מרגישה במקומי טוב מאוד לדבר על המצב פוליטי, חברתי, פמיניסטי, תוך כדי המשולש הזה בתערוכה הזאת. סליחה, לך יש בתערוכה סרט וידאו? כן.
קצר, ארוך? קצר, כאילו. 7 דקות. אנחנו נראה. ברור. אוקיי. אבל בהמשך לדבריך, אני חייבת לומר שאני מניחה שלא הייתי כאן, אם לא הייתי חושבת שזו תערוכה שעוסקת לא רק בפוליטיקה, בפוליטיקה וחברה כמובן. טוב, אני באופן כללי חושבת שאומנות צריכה להיות צייטגייסט, לשקף את זמנה ולא לחזור. להציג עבודות ולהתקדם. עכשיו, אנחנו מציגים כל משהו עכשווי, אבל לא רק משהו עכשווי. זאת אומרת, אם אנחנו מציגים תערוכה שהיא קשורה לזיכרון האישי והקולקטיבי של אום אל-פחם, זה בין הצילום העכשווי גם לבין הזיכרון לשעבר, בין הצילום שאתה מנסה לעשות יצירה עצמאית, בין להיות מוזמן לעשות צילום דוקומנטרי שאתה עושה אותו למטרה מסוימת, בין שאתה מגיע לזקן לצלם אותו בסביבתו, ובין להעמיד אותו כדי לצלם אותו. זאת אומרת, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, ולכן הגלריה גם היא מייצבת את עצמה למוזיאון עתידי, שהוא יציג אומנות עכשווית בת ימינו, אבל לא ישכח שאנחנו גם באים ממקום אחר. אנחנו לא נשכח שאנחנו צריכים גם לקשור את העבר עם ההווה והעתיד. העבר שלנו זה שנים רבות למעשה, החברה הפלסטינית העתיקה עסקה בקטרות מדהימה ועסקה גם ברקמה מדהימה ובשטיחים מדהימים, ולמעשה העיסוק במסורת העתיקה הוא לא קיים. עכשיו, לכן אני לא יודע, פתאום מצאנו את עצמנו, מנסים להחיות את הדברים האלה ולהגיד שאנחנו נעסוק ונחנך ונוציא דור חדש שיעסוק באמנות העתיקה כדי שתוכל לקדם את החברה הערבית קדימה. אני לא יכול, למשל, עם קום המדינה, כל הסדנאות העתיקות של טיפול בחומר ואומנות שימושית, כל הסדנאות הלכו, כי כל הכפרים נהרסו, המשפחות התפצלו, ופתאום אח לא מכיר את אחיו וכל אחד נמצא במקום אחר. והסדנאות לא קיימות, ואחר כך, עם קום המדינה, אנשים לא צריכים לעבוד בעבודות שוטפות של פרנסה, של לעבוד במאפייה ובבניין. אחרי הרבה שנים, הזקנים שעסקו במסורת העתיקה לא קיימים, וכדי להחיות את המסורת העתיקה אתה לא מוצא אותה. ואתה מתחיל עכשיו ללקט רסיסים כדי לחבר אותם, ולכן היום יש לנו סדנה למעלה לקרמיקה, וסדנה גדולה, ומה לעשות גם אנחנו, הייתה אצלנו באה אלינו לבקר בחורה, אישה בשם רינה פלג, שעבדה בארצות הברית 40 שנה בניו יורק, ובאה ללמד אומנות פה בגלריה קרמיקה, ומהרעיון יצא שכל הציוד שלה היא מעבירה לגלריה כאן, מקימה סדנת קרמיקה, וסדנת הקרמיקה היא מקימה אותה, כמובן, זה הרעיון היה ככה, לקחת עקרות בית מאום אל-פחם, להביא אותם, לעבוד בקרמיקה כדי להחיות האישה הפלסטינית תחיה, היא בעצמה תחיה את כל מה שקשור לכדרות פלסטינית עתיקה. אנחנו עכשיו מתחילים לעבוד על זה. ולמה? כי יש לנו אמניות מצוינות, ואמנים מצוינים, אבל אין לנו אמנים שעוסקים באמנות העתיקה. מעט מאוד כדרים, מעט מאוד רקמה ודברים כאלה, ולכן נעזרים גם בכוחות חיצוניים. ורינה פלג באה לי כאן, ואנחנו עכשיו מתחילים להקים קבוצות של נשים עקרות בית, לא חובה לדעת לעבוד בקרמיקה, אבל חובה לאהוב לעבוד באומנות, מביאים אותם, מתחילים להכין את הדברים האלה. להקים סדנאות לרקמה ודברים כאלה אחרים. ולמה? כי אני רואה את המוזיאון הזה למעשה, יש לו כמה ייעודים. זה לא עוד מוזיאון בישראל או בפלסטין, שאומרים, יש כל כך הרבה מוזיאונים, אז המוזיאון הזה, הספציפי שלו יהיה משהו אחר. אנחנו מוזיאון שהתפקיד שלו למעשה ללקט את שברי העבר, להציג אותם, ולא לשכוח שהוא גם הפנים שלו לעתיד. ולכן יש פה כמה דברים, זה אומנות עכשווית שמוצגת, אם אתה מדבר על חטב מוצג בגלריה בתערוכה הקודמת. למשל בתערוכה הקודמת שעשינו כאן, אתם הייתם, היה אירוע שקראנו לו 800 שנה לאום אל-פחם. באירוע 800 שנה לאום אל-פחם מצאנו את עצמנו הולכים ומשפצים 4 או 5 בתים עתיקים ועוד איזו פינה קטנה של אום אל-פחם, שהגיל שלהם 200-300 שנה. והופכים את הבתים העתיקים האלה לחללי תצוגה נוספים בנוסף לגלריה. ולמה?
כי אני רוצה שהבן אדם שמגיע לאום אל-פחם לא יגיע רק לגלריה, אלא ימצא את עצמו מסתובב בתוך הבתים העתיקים, ורואה שבבתים האלה גרו אנשים לפני 200 שנה. אז יגיד, וואו, לפני 200 שנה היו פה אנשים, לפני 800 שנה היו פה אנשים. זאת אומרת, מתחיל גם הנושא מתחיל לחלחל לתודעה של אנשים שאנשים פה מאות שנים גרים פה, וגם התושב המקומי אומר, אני 800 שנה פה, אני רוצה לחשוב איך אני רוצה להיראות אחרי 800 שנה באום אל-פחם. איך איזו סביבה, ברמה של חינוך, ברמה של תרבות, ברמה של סביבה טובה ודברים אחרים. זאת אומרת, אנחנו עוסקים בכל, כי אנחנו לא עוד מקום שנמצא בתוך ישראל, אלא מקום שלמעשה צריך לייצר את הכל יש מאין. ואם לא נעשה אותם, לא נעשה אותם אף פעם. וזה מה שיצא עם הזקנים. אין לנו עוד מוזיאון או ארכיון שמתאר את הזקנים, ואנחנו ידענו לפני 8 שנים, שבעוד כמה שנים הזקנים גם לא יהיו. וזקן שהוא הולך, תמיד בכינו עליו. למה? אומרים, היה בן אדם נחמד, היה בן אדם נדיב, היה בן אדם ככה. אבל לאיש הזה גם היה סיפורים מדהימים מהעבר. אם מישהו בכה על אובדן הסיפור, אף אחד לא בכה על אובדן הסיפור. לכן החלטנו פה שאנחנו מתחילים לצלם את זקני ואדי ערה, לראיין אותם, כדי לשמר את הסיפור ההיסטורי. גם אם הוא ימות, אנחנו נוכל להגיד, כי יש לנו את זה. ולכן אני תמיד אומר, לפלאפון שהוא בן חודש, בן אדם כל הזמן עושה גיבוי לפלאפון כדי לשמר מספרים של חודש. אנחנו צריכים לשמר היסטוריה בת 100 שנה. איך משמרים אותה? מגיעים לזקנים האלה ואומרים להם, אדוני, ספר לי מה אתה יודע. והיו מקרים שאנחנו למעשה לא הצלחנו לשמר, כי הגענו לבן אדם חולה, אחר כך מאבד את הזיכרון שלו, ואחר כך מת, ואנחנו חזרנו בוכים לגלריה כי לא הצלחנו להגיע אליו בזמן. זאת אומרת, שילוב של כוחות, שילוב של משימות, שאם לא נעשה אותם, אף אחד לא יעשה אותם, ולכן הגלריה הופכת להיות גלריה שהיא מתעסקת עם כמה דברים בו זמנית ולא עם דבר אחד. עכשיו, לגבי אנחנו מדברים על תקשורת, התקשורת מקבלת מאיתנו את הכל. חאלד נמצא איתנו, חאלד סעיד, שהוא מייצג אתר ביפו, הוא גם מצלם את כל מה שהוא מצלם כאן, אנחנו מפיצים לכל האתרים הערביים. למרות שהזמנתי כמה אנשים פה, ואולי יגיעו קצת מאוחר, אבל בדרך כלל הביקור שלכם זה יקבל הד גדול ויופץ, גם התערוכה מופצת בכל האתרים, בכל בעיתונים מקומיים, כך שלמעשה אנחנו נדע לשווק את זה באופן נכון ורציני. היא נפתחת יום אחרי סוף העולם, עד מתי היא רצה? למה סוף העולם ב-23? 21. אז בוא נגיד, אנחנו... מיום אחרי סוף העולם ועד... ועד תחילת היקום. עד תחילת היקום. יש לו יום הולדת ביום הזה. נתת הערכה במוזיאון תל אביב. כן. מה התגובה שלך? האם הייתה הצלחה? איפה איזו תערוכה? של וליד? של אח שלי? כשהייתה תערוכה, חלק הראשון היה כאן, נכון. החלק השני שם. מה הייתה ההצלחה ומה תגובתך עליה? קודם כל, ההצלחה היא בעצם קיומה של התערוכה. וזה הייתה התערוכה, מבחינתי הייתה סגירת מעגל מאוד רצינית עם הרעיון להקים את הגלריה. ואני אסביר את עצמי כאן ואגיד, לפני בערך 20 שנה, מוזיאון תל אביב עשה תערוכה לבן דוד שלי, שקראו לו אסם אבו שקר. תערוכת יחיד. עשו לו כי הוא נפטר בגיל צעיר והיה אמן מוכשר, אלוהים נתן לו כישרון שלא נתן אותו לאף אחד קודם. מדהים היה, והאיש הזה הותיר אחריו קרוב ל-20 עבודות שהוצגו במוזיאון תל אביב. אני שהייתי שם, להבדיל מהתערוכה שהייתה לאח שלי עכשיו, אני מגיע עם מאות אנשים מאום אל-פחם, אוטובוסים נסעו לשם, ואני רואה קטלוג מהודר שמוזיאון תל אביב עשה. פריבילגיה כזו, אני לא יכול לצפות משום מקום בעולם. אבל למעשה זה היה שוק שקיבלתי בחיים שלי. השוק הראשון, שאני פותח את הקטלוג, לא מוצא אף ערבי שכתב על אסם. לא בגלל שאנחנו לא רוצים, אלא בגלל שאנחנו לא היינו מסוגלים. אנחנו לא התעסקנו עם תרבות, ואנחנו היינו עסוקים בלפרנס את המשפחות שלנו ואת הילדים שלנו. לא הלכנו ללמוד אומנות, כי לא היה מקום שאתה לומד אומנות וחוזר אליו לעבוד שם. כאילו אנשים, הבעיה שלהם, איך אתה מוצא את הלחם ואת החלב לבן שלך למחרת. וזה היה עצוב מאוד.
נגיד שההורים שלנו נסעו לתל אביב, והדאגה שלהם לבוא, לעבוד יום שלם כדי להבטיח את פת הלחם לנו. והיה עצוב מאוד. אחר כך עדיין אנחנו פער כמותי מבחינת האומנות הישראלית, לא איכותי, כמותי, כי עד שקם מישהו כמו נסרין, למשל, שלמדה אומנות, או פואד, אני חושב שהם התעמתו עם המשפחה שלהם. אולי, נגיד, פואד, במקום שילך ללמוד משפטים, למה אתה לא יודע אומנות? מה אפשר לזה? ולכן גם אח שלי, למשל, שלמד אומנות, האבא שלי רצה למנוע ממנו ללמוד אומנות. לך תלמד, תביא משהו שביא פרנסה. ולכן מי שלומד אומנות פה, הוא לומד למרות הכל, לא בגלל הכל. לא בגלל שיש לו משפחה תומכת, ואומרת לו, לך תלמד אומנות, תסיים אומנות, אחר כך תלך ללמוד משפטים כדי להעשיר את החיים שלך. אצלנו מי שהולך ללמוד אומנות בגלל שהוא מוכשר, אבל בגלל שהוא מאמין בזה. ולכן הכמות היא קטנה, היום היא הולכת וגודלת, אבל אמן שמסיים, יש לו לאן ללכת. אנחנו פה כדי לקדם אותה. אנחנו פה כדי להגיד לו, זה הבית שלך. אנחנו ניתן את הכל כדי שהאמנים לא יגידו, רק גלריה בתל אביב תחבק אותם. אני גם חשבנו בהתחלה שכל אמן שיציג פה, וכל עוצר שיציג כאן, וכל מי אורח שיבוא לפה, יגיד, הייתה לי זכות להציג ולהראות ולהיראות בתוך אום אל-פחם. היום יש לנו זכות הזאת, כי פעם היינו מזוהים פעם אחת, או שמזוהים היינו עם פיתה טובה, או עם שמן זית טוב, או עם חומוס טוב, ואנחנו היום, אני רוצה להפוך את הסצנה הזו של תרבות אוכל, להפוך אותה לתרבות של עשייה, לתרבות של מה לראות, לתרבות של היסטוריה, לתרבות של זיכרון, בדברים האלה, כי אני רוצה שאנשים מגיעים לאום אל-פחם, ייגעו בתרבות שלי, יראו אותה, אבל אני חושב שהגיע הזמן גם שיגעו בפצע שלי, בכאב שלי, ויראו אותו, כי אני אדם עם פצע ועם כאב, ועם זיכרון, ועם היסטוריה. אם לא ייגעו בפצע ובכאב שלי, אני חושב שאני אשאר משהו, אם מדבר על הנוכח נפקד, אני אהיה הנוכח נפקד. אני לא קיים. אבל ברגע שרוגעים רואים שיש לי פצע, אז שואלים מה המקור של הפצע הזה, מה קורה איתו, אני אוכל לספר את הסיפור שלי. אז אתה משאיר מבט אליי, אתה רואה אותי, אתה מכבד אותי. אתה מכבד אותי גם אם אתה לא מסכים איתי. זאת אומרת, אנחנו רוצים ליצור, גם בתפקיד של הגלריה פה, אנחנו שברנו פה, שחטנו הרבה פרות קדושות. נרטיב ערבי, פלסטיני בתוך ישראל, אף אחד לא נגע בזה קודם. רוצות להיפרד ממשהו ששייך להם. אפילו פה מאחורי הצלחות כתוב, זה שייך ל-X מישהי, נא להחזיר. אולי אני אחזיר, אולי לא אחזיר. אולי כאילו הם יתאהבו בעבודה ויגידו לי שזה יישאר. אולי יסכימו להיפרד. כן, להיפרד. זה הרעיון. והלוחות בטון כאילו זה, אוקיי, זה מזכיר את הגדר וגם מזכיר אנדרטה. שכותבים את השם, את התאריך לידה, תאריך מוות של המת, לא משנה מאיזה דת, לא תמיד יש את האנדרטה. אמנם היא לא בצבע אפור, זה תמיד כזה שיש מועדר, לבן, שחור, ובכתב יפה. פה אין כתב יפה, פה יש עין. עין שמסתכלת, מסתכלת לנוף. הנוף הוא כיום, הוא לא קיים. הנוף הוא כל כך יפה מעולם הסיפורים היפים של הפיות הטובות, או אפילו מסיפורי תנ"ך של ארץ זבת חלב ודבש, שכל הזמן אנחנו גדלים עליה גם אצלכם וגם אצלנו, ואני כמעט לא רואה אותו, או שפשוט מישהו הורס אותו. צריך לשאול אם הוא הורס אותו באמת. והחלום קיים בעין הזאת שרוצה לראות, או רוצה לפנטז או לחלום. וזה נמצא כאן, בצלחות. הפרחים והציפורים שהם כמעט מעולם הדמיוני. אני יפה, רואים אותי מרחוק, וזה גם מעולם של זהו ממני. זה משולש. זה תשמור מרחק, תשמור מרחק, כאילו. וזה, תכלס מה אני מציגה על הבמה שהיא בדרך כלל תמיד תדמיינו אותה מסתובבת באיזה ערוץ טלוויזיוני, תמיד מציגים לנו משהו טעים לאכול אותו או משהו מבטא לקנות אותו לבית. ותמיד אנחנו הצרכנים קונים מהר מאוד. פה אני מציגה, יש פה ממור שחור קודם כל, ואני חייבת את זה. אני מציגה כאן מגפיים של פועלים. אבל יש לנו מה 15. יש מסר פוליטי פה? אין ממש. יש פה מסר פוליטי, חברתי, נשי.
אפשר בלי? רק חסר לבן, חסר עוד איזה כתם לבן להשלים לדגל. אמרו לי שזה כאילו לוקח לדגל הפלסטיני. זה לא לשם, זה בסדר. זה בסדר, זה עוד טאץ' שיש לו מקום בהחלט. זאת אומרת, זה בתערוכה הבאה. בתערוכה הבאה מה? בתערוכה הבאה זה יבוא לזה ביטוי. לא? לא, אבל לא כאן. מי אלו האנשים אבל עם הצוואר האדום? אני וכל אחד שמזדהה כמוני. אני חושבת על סבתי הקומוניסטיות. סיפרת על סבתך ועל אימך, דודה שלי. על דודתך הקומוניסטיות עם הדגל האדום. עד היום יש לנו בספרייה בבית באמת ספרים קומוניסטיים. אני אגיד על זה. נסרין, תגידי, את מכירה את המיצג בבודפשט עם הנעליים? יש אנשים בדימון הזה של נעליים ריקות, למשל יש את האנדרטה לקורבנות השואה בבודפשט, שזה נעליים. שזה נעליים? כאילו מוצבים כמו מדריכה כזאת? נכון, על הדנובה שמה, על שפת הדנובה. זה בא לתאר את כל... זה מתקשר שוב בנושא הזה? אני מתקשרת עם כל משהו כאילו באמת שקשור לעולם הפועלים, ואני יודעת שזה הסבל שלי או הסבל של אבא שלי והאחים שלי הוא באמת אוניברסלי, הוא לא שייך לי, לבד. ואני מדברת על משהו באמת עממי, איפשהו בכל מקום בעולם. כן. אני יכול אולי להעיר דבר קטן בנושא הזה, אני מכיר גם את הדודה של נסרין. אני זוכר את הימים שאום אל-פחם התרוקנה מתושבי הדברים כשנסעו לתל אביב להתפרנס. זאת אומרת, יש גם שיקול דעת במצב הזה שמדובר על יצירה של אותם העמלים שעבדו בקומות, ונדמה לי במקרה הזה אין דגל לאומי כשהדבר מראה שאחוז גדול של הפועלים הערבים הם בעצם אלה גם שבנו את הארץ. אני חייבת להגיד משהו, אני תמיד יוצאת מהכפר שלי בשעות הבוקר, המוקדם, שזה כאילו 5:30-6. מי שיוצא מהכפר שלי בכל הכפרים זה טנדרים עם פועלים עמוסים וציידניות מאחור, בתרמוס של קפה. זה אני מכירה מהבית שלי ומהכפר ומכל הכפרים. ואם אני חוזרת מכביש 6 לפה, אני בשעות הערב או אחרי צהריים כזה ערב, אני רואה אותם הפועלים, אותם הטנדרים עם הציידניות והמגפיים האלה מאחור. זה העולם שממנו אני מגיעה בעצם. הקטע שאני מבינה שזאת אמנות פוליטית, והמסר שלך הוא פוליטי, וכשאני רואה בזה קלגסים גרמניים, אני ישר עושה... זה פשיסטי, אין ספק, נכון, ויש לי שזה בעצם נגדי כיהודייה ישראלית מדכאה. אני נולדתי ביפו וגדלתי, הוריי ניצולי שואה, והגיעו לבתים של מפונים או מתפנים או בורחים, אני לא יודעת איך. מפונים? מפונים או מתפנים. לא. תשקילי אותה שוב. זה מגורשים, זה כאלה שברחו. זה לא לשכוח... אף אחד לא... אז עזבי מפני שאנחנו נגיע למחוזות וכנראה ניפרד באי הסכמה כמו הרבה פוליטיקאים. אבל את מדברת על סבל. אותם טנדרים שעדיין יוצאים וחוזרים, יש להם פרנסה. לא, בעבודה זה לא אני לא כל כך מבינה אם יכולה להבין את הסבל. אני אגיד לך משהו, אני אדבר עכשיו על משהו מאוד אישי. אוקיי. אני אדבר על אבא שלי. שאותו אני מכירה טוב מאוד מכל הפועלים. אבא שלי באמת, היום הוא צבאי, צבאי הבתים, עכשיו הוא בחולון. יש לו יד מזהב, הוא צייר טוב. לפני שהוא התחתן עם אמא שלי, הוא גר בתל אביב, שנות ה-70, שנות ההיפי, והוא היפי כזה, עם תקליטים וראש טוב. ואת מה שיש לי, מבחינת אומנות זה ממני. הוא באמת יודע לרשום טוב, הוא באמת יודע לסרטט את דברים ולבנות אותם בבית. אבל הוא לא למד, הוא לא הגיע להתפתחות.
למה? כי המשפחה, אבא שלו נפטר, הוא צריך לפרנס את המשפחה. בסדר, גם אני צריכה לפרנס. אני מדברת על דיכוי של לא להגיע או לא לתת את האפשרות או ההזדמנות להתפתח לכיוונים גבוהים. אבל זה לא רק אצלכם. אני גם אצלכם, אני מדברת גם על נשים, אם אני מדברת על נשים ערביות, פלסטיניות, אני מדברת על נשים מזרחיות יהודיות גם. בדיוק. אני מדברת על מרוקאית, על תימנית, על אלג'יראית גם. כי אני מרגישה כמוה. רק הלב ולב משתנים. היא יהודייה, אני ערבייה. כשאמא שלי מתקשרת אליי באגד, ואני מדברת איתה בערבית, יש המון ראשים שפונים לה. עדיין? בוודאי. וזה תמוה באמת? תמוה? זה בכלל לא תמוה, זה ברור. למה ברור? למה זה ברור? אני חריגה? לא, זה לא שאלה של חריגה, זה שאלה של הדמות שיצרתם. זה לא דמות שיצרתם, זה מה שאנחנו שקורה. יצרנו? למה אם מישהו מדבר ברוסית באגד? לא פונים אליו. את רוצה שאני אלך בבוטות? בדיוק. זאת התשובה. אוכלים לי את הסכין הרוסים, רק שבדיוק. יש פה שאלות פתוחות, אין לי תשובות. אין לי תשובות, באמת. אני מציגה שאלות. מה שאתם רואים פה זה לא משהו עם נקודה בסוף. שם עצם ונקבה. נקבה זה לקוח מעולם הספרות או הלימוד או ההבעה. ותרגמנו אותו מהערבית לעברית לאנגלית, שזה לא יחרוג מהמושג הזה שהוא מאוד מדויק וצריך לשחק. מעליב. כן, כן, אני יודעת. ובהתחלה הרעיון היה כאילו למצוא נשים או נקבות מגיל קטן עד הסוף ואני נמצאת או לא נמצאת. ובסוף הגענו למסקנה שאנחנו חייבים זן זכרי בסרט. והכנסנו אותו דווקא במקום מאוד קשוח ופרסים. החוטף, המסנן, אגב, הסיטואציה הזאת שהוא משחית בשר משחית את הסכין וחותך את הבשר זה מאוד חזק, זה דימוי חזק, זה קטנה של מצב של אישה ערבייה, מה שקיים עד היום, הרציחות, זה משפחה עם כשעבדתם על גוף העבודות ועל העצירה של התערוכה, איך בחרתם? כי יש לך בטח עוד עבודות בסטודיו, דברים שמתגלגלים ונבנים. ואיך הסרט נכנס, או איך היה תהליך עבודה, על העצירה של התערוכה? תמיד רציתי לעשות וידאו ארט, ואף פעם לא הייתה לי את האפשרות. וכאן באמת קיבלתי אפשרות, ודבר ראשון זה מה שעשיתי את הוידאו. חלק מהעבודות שהיו אצלי כבר משנה שעברה והתפתחו לדברים גדולים כמו הבלק הול שם הקטן, 1 וה-2, שהאח הגדול הגיע, הסתרק. הרקמה הלבנה, או לא, הבחרה הלבנה מעולם הקלות, העדינות, חייתי בה בתוך הכפר. הזיכרון הזה אצלי מתפקד בצורה מאוד טובה ביחס לזיכרון של היום, שבו החיים מתגלגלים בצורה איכותית של הימים ההם שבהם הייתי ילד והייתי מסתובב עם סבא שלי והיינו יוצאים עם הצאן ובשדות. אני יכול להריח את הרגע ההוא של המקום ושל הרגע ההוא, וזה כל כך חזק אצלי. בציורים שלי אני מנסה לשחזר כל מיני סיטואציות שנכנסו לתוך המודע שלי בדיבור שלי עם סבא שלי ועם אבא שלי, הזיכרונות של המקום ששמעתי עליו בתקופה ההיא. אני מנסה לשחזר, אני מנסה לעבד, אני מנסה להציג מצב קיים, אני מנסה להציג את הסירוס של המקום, את העיקור של המקום, הסמל של המקום שזה הסברס, המקום שהיה, ואנחנו עדיין יכולים להריח את השרידים של המקום. אני מדבר גם כן על עצמי ביצירות, על העיסוק שלי בתחום הוראת נהיגה, אני מורה לנהיגה, מחוסר אמצעים לחיות כאומן במדינה הזאת, אז אני נאלץ להיות בתחום הוראת נהיגה על מנת להתפרנס. בתמונה הזאת למשל אני זורק את הכיסא שעליו אני יושב כל יום מעל 10 שעות
לתוך הנוף שאליו אני מתגעגע כל כך הרבה. אני פשוט לוקח את הכיסא במקום שבו אני, אפילו תוך כדי העבודה, אני כל הזמן מנסה לשחזר את הנוף, מנסה לשחזר את המקום שבו... פחם ואדי ערה. צילומים משנת 1903 עד היום. וזה היה למעשה שיקפו את השלבים אותם עברה האוכלוסייה הערבית בישראל מאז שהיא קיימת בשנת 1903 עד היום. ולכן ככה, לפני חודש בערך מגיע לכאן חבר טוב שלנו, שאחר כך הפך להיות חבר, בשם דודו שליטה, הוא במאי ידוע בתל אביב, אנימציה, והוא ראה אצלנו סרט וידאו שהיה כאן משנת 1930. הוא ראה את הסרט, הוא אומר לי, ואז ראה גם צילומים של מלחמת העולם הראשונה. ואמר לי, זה מאוד נוגע לליבי, אבל אני אולי מפתיע אותך במשהו. הוא יצא, הלך הביתה, ומצא לנו סרט על מלחמת העולם הראשונה בשנת 1918, על קרב מגידו, שאלג'ון, למעשה איפה שאנחנו התגוררנו, מצא את סרט הוידאו, הקרב הגדול בין הטורקים והאנגלים, קרב אלנבי, שזה היה במגידו, מקום שבו התגוררו תושבי אום אל-פחם. הוותיקים יעידו על כך שהקרב התחולל בין הבתים שלהם. אז זה הקרב, שלח לי את הסרט הזה וידאו, בשנה הזו זה מוזר בעיניי. מעבר לזה, אני יכול להגיד שאני צלם ישראלי, נכנס לתוך בית של ערבי ומבקש מאישה ערבייה להצטלם, שאני אצלם אותה, אז הרי אני מעריך פה את כל הקשיים האפשריים, אבל זה באמת, בשבילי זו הייתה חוויה מרתקת. מצא אותו לא לבד, מחביא, לכן עשינו את זה ככה. אמרנו, כל האורחים שלנו שיבואו לכאן, נשב כמו בבית של הזקן, ונדבר בהשראה של הזקנים האלה שהם מצולמים וגם מרואיינים לספר ההיסטוריה שלהם. ולמעשה זה מה שאתם רואים כאן, זה הבית הזה, כאילו הבית הטבעי שלהם. ככה גם הבית הזקן שם, שנראים אותו, תסתכלו עליו שם, איך הוא מצולם, מסביב גם ישיבה מזרחית. והאיש הזה, הוא חי עד 107 שנים בערך. ככה, אחד הצילומים הכי משמעותיים. עכשיו אני יכול להגיד רק לשי מילה מסוימת לשי. שי, אתה ביום ששי אתה באת לכאן ואמרת שאתה מצלם את הזקנים, אתה פתחת לנו צוהר מדהים לאוכלוסייה הזו. אנחנו עד אותו רגע, אנחנו הלכנו ועשינו צילומים ישנים. אתה פתחת לנו צוהר, ולכן אם פה מגיע מילה תודה, והיא מגיעה אליך כפי שמגיעה לכל השותפים, מוסטפא כבהא וגיא רז ואחרים, אתה למעשה נתת לנו כיוון חשיבה, ועל כך אני חושב שמגיע לך רק פרגון ורק תודות על המחשבה, שהזקן הזה שווה להגיע לרובע ולצלם אותו, ורוב האנשים שמצלמים כאן, בוודאי הם לא בחיים.